אנשים רוצים לשנות בתורה משהו. אומרים חז"ל, עלתה האות י', כך אומר המדרש, לפני הקדוש ברוך הוא, ואמרה לו, ריבונו של העולם, תמחק אותי מהתורה שלך. למה ימחק אותך? איך ימחק אותך? ספר התורה חסר בו, אפילו הקוץ שלך פסול. ימחק אותך מהתורה? אמרה לו, כן. אמר לה, למה? אמר לה, כתוב בתורה, ריבונו של עולם, לא ירבה לו נשים, ושלמה ריבה לו נשים. הוציא את היהוד, פשוט הוציא אותי. תשמעו על מי מדובר, שלמה המלך. תשמעו מה אומר לה הקדוש ברוך הוא. ימחק שלמה ועוד 1,000 כי יוצא בו. זאת אומרת, עוד 1,000 כמוהו, ולא תימחק אפילו קוץ ממך. קוץ של יהוד לא תימחק מהתורה. זאת אומרת, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא אין לו עניין באנשים. אם יש אופציה, או התורה תימחק או אתה, זה ודאי אתה עף. שלא משנה גם מי תהיה. אז אם יבוא מישהו יגיד, שמה אני ואני ואני, אבל אני אומר להוציא מילה אחת מהתורה, נותנים לו בעיטה, מעיפים אותו החוצה. אין בזה משחקים, אין בזה עכשיו, שמה, תראה, זה בן אדם גדול, גדול, קטן, לא מעניין אף אחד. הכי גדול זה הקדוש ברוך הוא. דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים. אני צריך עכשיו להקשיב מה הוא אמר, מי הוא? אנשים אומרים, שמה, הוא רב גדול, הוא עושה מופתים. עושה מופתים, הכל בסדר. הוא עושה כמו שהתורה אומרת או לא. תראה הוא, תראה הוא, הביתה. מה קרה לך? הוא עשה וניסים ו... בסדר, עשה ניסים. יש גם שכים שעושים ניסים. יש לי גם פה בחורים שעושים לי נס בבוקר. נס עם חלב, על הכיף. מה, אנחנו מבלים מניסים? זה העניין? זה המבחן שלנו. הקדוש ברוך הוא אמר שאפילו יבוא מישהו ויעשה לך מופתים וידבר נגד הקדוש ברוך הוא, זה המבחן שלכם. כי מנסה אדוני אלוהיכם אתכם לדעת הישכם אוהבים את אדוני אלוהיכם, אם לא. אחרי שהוא בודק אותך. אתה עובד אותי לפי ניסים? רגע, מי שעושה ניסים והולך נגד התורה שלי, אתה הולך איתו? יש כל מיני רבנים, גם תבן וגם מספור רב. כל אחד נהיה רב. יש כל מיני אנשים, השם יצילנו, נגד התורה. אומרים דברים נגד התורה, נגד חז"ל, נגד שולחן ערוך. אומר לך, לא, לא, אני ככה אומר לך לעשות. מה אתה אומר לי? זה נגד התורה. מה אתה אומר לי? במקום שיש חילול השם לא חולקים כבוד לרב. אין חוכמה, ואין עצה, ואין תבונה, נגד אדוני. נגמר, הביתה. מה זה? מה הולך כאן? מה נהיה בעולם שלנו, רבותיי? מי שולט עלינו? אנשים? ניסים? מופתים? מזה אנחנו נבהלים? אנחנו נבהלים רק ממאמר של הקדוש ברוך הוא. לא מעניין אותי מה אתה אומר. אם אתה הולך עם התורה, אתה כתר על הראש שלי. אבל לא שסטית מדרך התורה, הביתה, מסית ומדיח, בום!